תראי מה זה, תראי איזה טירוף. שלי אצלב. יואו. יואו, מה זה הדבר הזה? תראי את זה. אי. יואו, איזה יופי. תיזהרו, הנדון מתפרק טיפה. אה, תראי גם. פה, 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 תראי את זה. איזה טירוף. וואו. היא משוגע לגמרי. זה האור? כן, האור. יופי, נשים. תראו איזה יפה. וואי, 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 מה זה? תראו. מה זה? וואו. וואו! גדול. רגע. וואו, מה זה? מה זה, זה חרב פרשים. זה היום על הפינה שם. איזה יפה. אל אלוהים. נמשוך אותך. שים את זה, מעולה. מעולה. מלא. וואו, וואו, וואו.